שלום לכם. את שניר והילד פגשתי בסמינר ערכים. בסיום הסמינר הם עלו לבמה ואשתו של שניר סיפרה שהם הגיעו לסמינר כדי לבחון את הזהות היהודית שלהם, ושזה יותר בשביל שניר מאשר בשבילה, כי היא מגיעה ממשפחה מסורתית, אבל שניר הוא גדל בבית שידעו בו מתי יום כיפור רק בגלל שלא היו חדשות ברדיו. אחרי הסמינר נפגשנו פעם נוספת אצלם בבית בהרצאה שהם ארגנו, רק כדי לשכנע את החברים הקרובים שלהם שהם בסדר ושלא קרה להם שום דבר. בפעם השלישית נפגשנו אצלי. זה היה אחרי ששניר התקשר ואמר שאשתו מעוניינת בפגישה ושהוא מסכים. במהלך הפגישה אשתו הסבירה לי שאין לה שום דבר נגד התורה והמצוות, ושדווקא היא זו שדחפה לשינוי שהם עשו בחיים, אלא שלכל דבר היא אמרה יש גבול. כשהוא העביר את הטלטלים מהראש לזקן, שתקתי. כשהוא החליט להוסיף לשם שלו שם יהודי, זה לא הפריע לי למרות שהייתי צריכה להתרגל. הבעיה היא שזה לא נגמר שם. כשהוא התחיל לקרוא כל מיני מזמורים לפני הקידוש בליל שבת, ואני הסברתי לו שצריך לקצר כי אנחנו רעבים, הוא כעס ואמר לי שכשמלאכי השרת נמצאים בבית לא מקצרים. בהמשך הוא גם התחיל להסתובב בבית עם אוזניות כדי לשמוע שיעורי תורה, וכשאני ביקשתי ממנו לשבת עם הילד לשיעורי בית ושאנחנו צריכים אותו איתנו, הוא האשים אותי שאני מבטלת אותו מלימוד תורה. אבל אתה יודע מה גרם לי להבין שאנחנו באמת צריכים הכוונה? יום אחד, כשאבא שלי הגיע אלינו והרים באוויר את הנכדה שלו, הוא אמר לאבא שלי שהוא כבר לא יכול לגעת בה כי היא כבר בת 3. תגיד, נראה לך הגיוני שסבא לא יחבק את הנכדה שלו? אז אמרתי לו שאנחנו לא ממשיכים מכאן לשום מקום עד שניפגש עם מישהו, והוא זה שהציע אותך. כששאלתי את שניר אם הוא מודה באשמה, הוא ענה שהכל נכון ושזו ההלכה ושהתורה היא הכי חשובה ושביטול תורה זה דבר מסוכן ושצריך להרגיל את הילדים ליראת שמיים וקדושה מגיל צעיר ושזו בכלל אשמתה שהוא התחיל לשמור מצוות ושהיא הייתה צריכה לחשוב על זה קודם כי אצלו אין פשרות, כי האמת היא לא חצי ולא רבע אלא הכל או כלום. אתה צודק, אמרתי לו כשהוא סיים את הנאום. האמת היא לא נוחות שהולכים איתה רק כשמשתלם, האמת היא עסק רציני. הנקודה היא שבגלל שהאמת היא עסק רציני, צריך גם להתייחס אליה ברצינות. תגיד לי שניר, מה לפי דעתך יותר קשה לאדם, להתלהב או לנהוג במתינות? בטח שלהתלהב, הוא אמר. להתלהב זה לא תלוי בך, להתלהב זה רגש, אם הוא בא הוא בא, אבל אי אפשר לזייף אותו. מתינות? מתינות זו הססנות, מתינות זה להתפשר, לא? יכול להיות, אמרתי לו, צריך לבדוק את זה. ואיפה בודקים, הוא שאל אותי? בפרשת השבוע כמובן אמרתי לו. פרשת וישלח מתוארים שני אירועים שונים. באחד מודגשת היראה והפחד, ובשני האומץ. כשיעקב אבינו עומד לפגוש את עשיו, כתוב בפסוק, וירא יעקב מאוד ויצר לו. לעומת זאת, במעשה דינה, שמעון ולוי לובשים התלהבות ואומץ, ויוצאים להרוג את שכם. תגיד שניר, עם איזה אירוע אתה יותר מזדהה? עם החשש של יעקב מעשיו, או עם האומץ וההתלהבות של שמעון ולוי? נכון עם השני? הבעיה היא שיעקב אבינו חשב אחרת. כשהוא שומע מה שמעון ולוי עשו בשכם, הוא אומר להם, אחרתם אותי. שאלת את עצמך, שניר, למה? על זה עונה הנציב. הנציב מסביר שלמעשה של שמעון ולוי היו שני מניעים שונים. שמעון קינא לכבוד אביו, אבל לוי הוא קינא לכבוד השם. ולמרות ההבדל, הנציב קובע ששני המניעים מסוכנים. התלהבות שמבוססת על המניע הראשון, כבוד, היא נקראת אש זרה. ההתלהבות שמבוססת על קנאת השם, למרות שהיא נקראת שלהבת יה, גם היא מסוכנת, והוא כותב, וגם מאש כזה יש להיזהר הרבה, לכוון המקום והזמן, ובלא זה היא מקלקלת הרבה. ויעקב אבינו מסכם הנציב, לא הסכים גם לשלהבת יה, גם לאש המעולה. אתה מבין, שניר? הנציב מסביר שלמרות שקנאה והתלהבות לשם שמיים היא לא פסולה ולפעמים היא גם חיובית, היא מאוד מסוכנת.
הנציב מלמד שיעקב התנגד להתלהבות הרוחנית כשהיא לא מבוקרת, בגלל שהוא ידע שגם אם במקרה הזה היא חיובית, היא יכולה להיות מסוכנת ושלילית ולגרום אפילו לחורבן. יעקב אבינו, כך מבאר הנציב, התנער מההתלהבות הזאת של לוי, בגלל שאותה התלהבות שהביאה את שמעון ולוי לסכן את החיים שלהם בשביל אחות שלהם, אותה התלהבות גרמה לשמעון ולוי לבקש להרוג את יוסף. בגלל שאותה התלהבות שמעוררת למסירות נפש עבור האחווה, יכולה גם לגרום למסירות נפש לחיסול האחווה. אז איך יודעים מתי ההתלהבות נכונה ומתי לא? את זה מלמד אותנו יעקב אבינו לפני שהוא נפגש עם עשיו. יעקב אבינו חשש לפני המפגש עם עשיו בדיוק בגלל יראת השמיים שגרמה לשמעון ולוי לאומץ והתלהבות. אז למה הוא חשש והם לא? בגלל המתינות שניר. יעקב אבינו מלמד שיראת שמיים צריכה להוליד באדם קודם כל זהירות ומתינות, ורק על הבסיס הזה יכולה לצמוח התלהבות בריאה. לעומת זאת, אם ההתלהבות שבאה מתוך יראת השם מדלגת על המתינות, היא כל כך מסוכנת שיכולה לגרום לאדם להרוג את אחיו לשם שמיים. אז תגיד, למה אנשים נמשכים יותר להתלהבות מאשר למתינות? משתי סיבות. אחת, כי המתינות מצטיירת כמו מידה חלשה והססנית, מתפשרת, אפורה כזאת, אבל ההתלהבות והקנאה, הן מייצרות עניין, יש בהם חיות, יש בהם צבע, לכן הן הרבה יותר מושכות את הלב. אבל הסיבה השנייה והאמיתית קצת יותר עמוקה. ההתלהבות שניר פורצת גבולות, והמתינות היא דורשת את ההפך, היא דורשת את החיזוק של הגבולות. המתינות דורשת השקעה של מאמץ הרבה יותר גדול מאשר ההתלהבות. לכן אנשים נמשכים לקיצוניות יותר מאשר למתינות. אתה מבין? מצד אחד ההתלהבות שלך בעבודת השם היא מאוד מבורכת, אבל היא צריכה להיות מבוססת על מתינות שחוצצת בין יראת שמיים להתלהבות שלך. ואם לא תנהג כך, אתה בסיכון. שאותה התלהבות שדוחפת אותך לבנות את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, היא יכולה גם לגרום לך להחריב את הקשר שלך עם המשפחה שלך. ועוד משהו צדדי. אתה יודע, שניר, שחז"ל אמרו שמי שכופר בטובתו של חברו, סופו שהוא כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, נכון? עכשיו תגיד לי אתה, בזכות מי היום אתה שומר מצוות? לא בזכות אשתך? אז אם אתה לא מכיר לטובה בדרך שלך לקדוש ברוך הוא, ואם חז"ל צודקים, אז לא רק שההתלהבות הזאת יכולה להחריב את הבית שלך, בסוף היא גם יכולה להחריב את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. את האמת חברים, שניר ממש לא אהב את מה שאמרתי. הוא דווקא חשב שאני אהיה בצד שלו, אבל הוא פשוט לא בדק אצל מי למדתי. אתה יודע, אהרון, הוא אמר לי בכנות לפני שנפרדנו, אם הייתי יודע שככה אתה חושב, לא הייתי מגיע אליך עם אשתי. ואתה יודע, אמרתי לו, למה טעית? בדיוק בגלל מה שאמרתי לך. אם היראת שמיים שלך הייתה מולידה בך מתינות לפני ההתלהבות, היית עושה שיעורי בית ובודק אצל מי למדתי תורה, והיית יודע לא להגיע. ואז שניר צחק בפעם הראשונה, ואז ידעתי שהמתינות ניצחה. שבת שלום.